בוקר טוב, השעה עכשיו 7:40. קמתי ב-6 בבוקר כדי לעשות כזה פול גלם. וואלה, קמתי במצב רוח שבא לי להשקיע באיפור. לאחרונה חזרתי לאהוב להתאפר. אין, זה בא לי בתקופות. יש תקופות שאני ממש לא אוהבת, יש תקופות שאני ממש אוהבת. אני לא יודעת מה אני אעשה בשיער. הוא טיפה שומני, כי זה היום השלישי שלי בלי חפיפה. כי אני לא חופפת כל יום, כי זה לא בריא. טיפה דרי שמפו, לא יזיק. זה נראה כמו הדש. מוש. היום הולך להיות לנו יום סופר מרגש. אני חיכיתי ליום הזה כל כך הרבה זמן. לא מגזימה בכלל. קפה קר זה החיים. אז זה ה-OOTD שלי. טן טרן. אני בדרך כלל הולכת על הלוק הזה, זה לא מפתיע אתכם. המלתחה שלי די חוזרת על עצמה. אני לא בן אדם שלובש בגד פעם אחת. מעבר לזה, כמו ששמתם לב, יש לי את הבגדים האהובים עליי. מבטיחה לכם שאני מחבסת את הבגדים שלי. זה גם חלק מהמסע של המינימליזם, שאגב, לא סיימתי את המסע הזה, אז איך אומרים? תישארו איתי. אגב, שאלת הוולוג, איזה פריט אתם הכי חורשים עליו מהארון שלכם? מעניין אותי לשמוע, ומעבר לזה, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. נמאס לי לומר את זה. זה חלק מהפזמונים של יוטיוברים. נראה לי שאתם מכירים את הפזמון הזה יותר טוב ממני כבר. בטח אתם יודעים מה הדבר הבא שאני אגיד. אני אשמח שתפרגנו בלייק ותגיבו משהו, כי זה עוזר ליוטיוב לקדם את הסרטונים שלי. ואם אתם רוצים לתמוך בי, אז כן. הבנתם, בקיצור. אני כאילו באמת לא אוהבת לבקש בקשות, וכשאני אומרת את זה אני מרגישה כאילו אני מתחננת או משהו כזה, אבל לא. זה פשוט נטו, כי צריך להזכיר את זה, לפעמים שוכחים. אם יש איזה צופה חדש, זה אחלה תזכורת של בוא תצטרף אלינו לעולם הקרינג' של מיכל. בואו אל העולם שלי. אומי גאד, איפה בוץ? דה. טוב, די. מספיק קרינג' ליום אחד. מתנצלת. זה נדו, כי אני בריגושים מהמשך היום. אני מקווה שהציפיות שלי לא יותר מדי גבוהות, ואז אני אתאכזב. אני שונאת כשזה ככה. אני מעדיפה דווקא תמיד שהציפיות שלי יהיו ממש ברצפה, ואז אני ממש אהיה מופתעת מכמה שהיה מדהים. עוד שנייה, 8. יאללה, בוא נצא מהבית. אבל רגע לפני, בוא לא נשכח את השימי המפורסם. שימי שימי איי שימי איי שימי יואו. כמה מפתיע, לא באמת. את היום הזה אני הולכת להעביר בתל אביב. אני כבר הגעתי. תראו אצל מי אני. שלום. מיוש. ואנחנו ממשיכות לכתוב את הסדרה שלנו. כמו שסיפרתי לכם, אנחנו רוצות לכתוב ביחד איזשהו משהו. יש לנו כבר רעיון מטורף. נקווה שזה יצא לפועל. פחות דיבורים, יותר מעשים. כן. אז אנחנו עכשיו נמשיך לכתוב לנו את זה, ואמן וזה יצא, אימא'לה. אמן, אמן. תחזיקו לנו אצבעות ולא לפתוח פה. כן, זהו. מפסיקה. אני מומחית על לפתוח פה. טוב, הגענו כאן לאיזשהו מקום נחמד, והזמנו לנו צ'יפס, קולה ושניצל, ימי ימי, בתיאבון. אין, תמיד שאני רואה יונים, אני מתלהבת. איזה רוח. וואו. אז השעה כבר 4:30, ועד עכשיו הייתי אצל מאי, וכתבנו את הסדרה. יצא לנו ממש מעניין, כאילו כתבנו מלא. אני מתה כאילו שתראו את זה, אם תראו. אם זה יעניין אתכם שאני אראה ממש את כל התהליך של איך אנחנו כותבות את זה, לא רק כזה לראות הילוך מהיר, אלא ממש הכל, אז תגידו לי. הגיע הרגע, לא חיכיתי כל היום הזה. אני ממש מתרגשת, אומייגאד. אז היום יש לנו את
השיעור האחרון בקורס יוטיובריות שעשינו כל היוטיובריות במשך איזה חודשיים, שלושה, משהו כזה. השיעור הפעם זה לא בזום, הפעם זה הולך להיות פגישה פיזית, ואנחנו נחגוג עם אוכל וכולן הולכות להיות, אני מקווה. זה הולך להיות מפגש סיום מרגש, וגם נימי טייב הולכת להיות. ראיתי את יוליה, אני הולכת להביל אותה, היא לא רואה אותי. היוש! אני ממש מפוחדת, תרגישי את הלב שלי. אני הייתי פה, ואני רואה אותך מרחוק, ואז אני אומרת, אוי לא, היא תשמע אותי. נכנסנו למקום, ממש יפה כאן, סגרו לנו את כל הבר הזה, וואלה, ממש חגיגי. עכשיו אנחנו לבד. אנחנו יכולות לבחור את המקום, אז כדאי שזה יהיה קרוב לנינט. כן, נינט יושבת כאן, הנה נינט, בבקשה, סתם. האמת שנינט ישבה כאן לפני שנייה, ואז יוליה ממש התרגשה, והיא אומרת לי כזה, אומייגאד, אומייגאד, ואני כזה, מה קרה? תפסתי אותה כל כך חזק. כן, היא ככה רועדת לי, והלב שלה עד עכשיו, הוא עדיין נופק. ואז כזה נינט יצא החוצה, ואני רואה, אומייגאד, זאת נינט. אז היא עוד מעט תשאיר לנו, תעשה לנו הופעה פרטית. אימאלה, אני בזוג, אני בזוג. וכן, הקדמנו. שמו לנו נשנושים, אני עדיין מפוצצת. תראו מי כאן, תלוש, היפיפייה. איפה המצלמה הגדולה? אני לא מבינה למה היא קנתה מצלמה גדולה, אם היא לא רוצה עוד. אני עצלנית לקחת את הגדולה. את מתרגשת שזה הסוף? כן. זהו, זה נגמר. אין יותר שיחות זום כל יום רביעי בשעה 4. אני עדיין מזמנת להתקשר אליי כל יום רביעי בשעה. יאללה, נעשה ביחד שיחות זום. האווירה כאן מושלמת. כולן מוציאות מצלמות! לחיים! רגע, רגע, היא לא צילמה? לחיים! שוזי בזבוזי! איזה יפה היא! גם את יפה. תודה! מאיה דגן! מה קורה? וואלה, נהדר, מה איתך? ספרי לנו משהו מעניין. משהו מעניין? כן. עשיתי היום שנץ שהוא היה טעות. למה? כי קמתי כאילו, אני לא יודעת איפה אני ענת, מי אני ענת, מה קורה. אני קמה ככה, כאילו, אני כמו ילד בשדה שהעירו אותו ב-4 בבוקר לצאת לשדה תעופה כזה. וואו! מרימוש! מתרגשת לסיום? וואו. כן? מתרגשת מהאוכל. אחרי זה קיצור. מה? זה הופעה שלי. וואו, וואו. חן במדבר. שלום, שלום. אומייגאד. נינט, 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 נינט. את חמודה. קודם כל אני רוצה להגיד שאני ממש גאה להיות חלק מהערב הזה, כי כאילו אני לא נוהגת להשתמש במונח העצמה נשית, כי לי יש בכלל סגנון אחר של, זאת אומרת אני רואה את זה אחרת בעצם, כי העצמה נשית בעיניי זה אומר שצריך להעצים משהו שהוא לא מועצם, ואם אנחנו עוצמתיות בעצם היותנו, אז למה צריך העצמה נשית? אתם מבינות מה אני אומרת? ברור. כי נשים מעצם היותן נשים כבר חזקות. זאת התורה שלי, אני לא יודעת, יכול להיות שחלק מכן הסכימו, יכול להיות שלא, אבל אז אני יכולה להגיד לכם שאתן חזקות מעצם היותכן, אנחנו, כי אני גם אישה, רוב זמן, וצריך לחגוג את הנשיות שלנו כל יום. כל יום הוא יום האישה, לא ככה? לגמרי. הרבה מה לדבר איתכם, הרבה. הרבה שאלות, אולי תתנו לי גם כמה טיפים. הכי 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 אהובה במדינה, באמת, כאילו לכל מקום שהלכתי, זה היה באמת מטורף. זאת אומרת, אין מישהו שלא הכיר אותי, אין מישהו שלא היה חייב להגיד לי מה הוא הרגיש כששארתי את ירשת מאוד. אני חייב להגיד לך, אני חייבת, אבל יו, את לא מבינה, ראיתי וראיתי, ויו, את לא מבינה, ואחותי, כאלה, כאילו, כל היום סיפורים, אנשים עוצרים אותי, והיה לי סבלנות, הייתה לי סבלנות לדבר עם כולם, באמת. כי רציתי גם להחזיר להם אהבה, בסך הכל. ואז היה את הרגע הזה של האלבום השני, שהחלטתי לעשות מה שאני רוצה לעשות, מה שהלב שלי אומר לי לעשות. והיה פסטיבל הרעל. והחלטתי להשיק את האלבום השני שלי בפסטיבל הרעל. חמודה, אני באמת, מה זה חמודה? נורא חמודה וגם ממש תמימה ברמות שקשה להסביר.
ופסטיבל ערד, זה פסטיבל שיש כמה הופעות בערב, ואנשים באים והולכים, וזה לא אנשים שבאו לקנות כרטיס להופעה שלך, והם כביכול יודעים למה הם מגיעים. והחלטתי להשיק שם את האלבום, והאלבום השני קומוניקטיבי זה אלבום שהוא, אני מאוד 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 גאה באלבום הזה, באמת, עד היום. זה אלבום שהוא קצת יותר, אני לא אגיד מורכב, כי זה לא מורכב, הוא קצת יותר מאתגר לאוזן הישראלית, בוא נגיד ככה, אוקיי? זה לא האלבום הראשון, זה ההפך הגמור מהאלבום הראשון. ואני מתחילה את ההופעה ולהקת רוקפור, וחברתי אז ללהקת רוקפור באמת, ואנחנו כזה יואו על הבמה ומתרגשים, וואו, אתם קולטים, אנחנו הולכים להשיק את האלבום וזה, ואיזה מגניב, יואו, מתרגשת טיל, אני זוכרת מה לבשתי, אני זוכרת איך נראיתי, לבשתי ג'קט שחור כזה עם קריות ועוד עם אדום, מרוב הטראומה אני זוכרת בול מה לבשתי, וג'ינס כזה צמוד, ואני עולה על הבמה ואני מתחילה לשיר את האלבום, ויש שקט בקהל. שקט, דממה, ואני אומרת, טוב, בסדר, בטח כאילו, הם צריכים, הם לא מכירים את השירים, אז הם לא יכולים לשיר את זה, כי זה שירים שעדיין לא יצאו גם. ושם זאת הייתה לדעתי הפעם הראשונה שהחזקתי גיטרה, כי התחלתי ללמוד גיטרה בגיל נורא מאוחר. ואני מתחילה לשיר, ואין, הכל כאילו, אין כלום. לא מחיאות כפיים, וגם לא... שום דבר, ואז בשיר השלישי בערך, לדעתי זה היה בשיר השלישי ובשיר הרביעי, אני פתאום מתחילה לשמוע מהקהל, כזה מומעם. ואני אומרת לעצמי, אין מצב. כאילו, רגע, אולי אני לא שומעת אותו, תוך כדי השיר, אני שרה ואני תוך כדי שומעת. ואז אני אומרת, הם צועקים לי בוז? ואז אני שומעת בוז, בוז, כזה. עכשיו, זה התחיל מבוז, וזה עבר לקללות. יבת תרדי מהבמה, כזה, כל הקהל, אבל כל הקהל. עכשיו אני על הבמה, ואני כבר מעכלת שמשהו לא טוב קורה. מה זה מתרסק? עכשיו כל התקשורת מאחורי הקלעים מחכה לי שאני ארד, כי שקעת אלבום שני, ללינט, מרגש, כל התקשורת מחכה לי במדרגות, ככה בגרם המדרגות, איך שאני יורדת. עכשיו, למה זה אירוע שהוא זכור לי? גם כי זה אירוע מאוד מאוד טראומטי בשבילי, וגם כי היה שם רגע אחד שהייתי על הבמה, והיה שם רגע שזו הייתה, זאת אומרת, הייתי צריכה להחליט נורא נורא מהר. עכשיו, אני מזל מאוזניים. אני והחלטות מהירות, זה לא הולך ביחד אף פעם. אין, כאילו. מה את רוצה לאכול? לא יודעת, לא יודעת, תחזרי אליי את זה, אוקיי. מה את רוצה לאכול? לא יודעת, עכשיו אני אוכל. זה כאילו, זה סיוט להיות בתוך הראש שלי. והייתי צריכה להחליט בשיא המהירות, אם אני יורדת מהאדמה, באותו רגע, כששמעתי את הצעקות ואת הקללות, או שאני ממשיכה בגאון, למרות שאני מתה לבכות, כאילו, עולה לי ועולה לי. והגרון שלי חנוק ואני מתה לבכות, אני לא יכולה לשיר, כאילו. והייתי צריכה להחליט ואמרתי לעצמי, תקשיבי לי ותקשיבי לי טוב. אני זוכרת, הייתי בת 24, 25, לא יודעת, משהו באזור הזה. ואמרתי לעצמי, אם את יורדת עכשיו מהבמה, את תוותרי לעצמך כל החיים שלך כשיהיה לך קשה. את לא יורדת מהבמה. ולא ירדתי מהבמה, סיימתי את ההופעה, וכל ההופעה הם לא מסיקים לצעוק לי כאילו כללות אבל קשות, כאילו משהו קשה. ואת שומעת הכל. מה זה שומעת הכל? אין מישהו שלא שמע. אימאלה. זאת אומרת, זה לא שיכולת להגיד אולי הם אומרים, זה הכל היה בפנים. כולם שמעו. סיימתי את ההופעה, כמו שהבטחתי לעצמי. אני יורדת מהבמה, וישר כל המצלמות עליי, כל המיקרופונים עליי, נינת. מה נאמר לך שם על הבמה? מה נאמר? מה, אתה טבע? כאילו, לא שמעת עכשיו מה נאמר? מה נאמר? לא שמעת כמוני מה נאמר? אמרתי לו, אני ממש רוצה ללכת הביתה, ממש, כאילו, את שמעת? הם אמרו לך, הם ממש דיברו עלייך לא יפה. אמרתי לו, נכון. ואני כאילו, מחזיקה. נכנסתי לאוטו, לא, התפרצתי בדחי, ברור. ומאותו יום,
אפשר להגיד שהתפתחה אצלי סוג של לא הפרעה, אבל זה כאילו... גם פה למשל, זאת אומרת, לא ידעתי שהתפתחה אצלי הטראומה הזו, כי כדי שטראומה... כדי שיהיה לה מקום, צריך לעבור זמן מהרגע שבו יראה האירוע עד לרגע שבו את מעכלת בעצם מה קרה לך. והבנתי שכל פעם שאני עולה לבמות פה בישראל, יש לי איזה מין פחד כזה. עכשיו, קודם אמרתי לעצמי, מה יש לך? כאילו, למה את כל כך מפחדת? ולא משנה, אני עם טיפול פסיכולוגי, דרך הפסיכולוגית המאמנת שלי דאז, הגענו למסקנה שהאירוע הזה בעצם חרט אצלי עמוק בתוך הלב, בתוך הווריטים, את הפחד הזה מלעלות לבמה, רק פה בישראל דרך אגב, כשאני עולה לבמות בארצות הברית ואנחנו בטורים, זה לא קורה לי, זה רק פה. לקח לי המון זמן, המון זמן. וזה נגיד משהו שהוא תוצר לוואי של פרסום, שהוא... אם למשל היה לי סנטר מאוד מאוד חזק, שהסנטר החזק שלי בא למשפחה שלי, בכלל בלי ספק, בדרך שבה גדלתי מהמקורות, מה שנקרא, אני חושבת שהייתי מאבדת שפיות, כאילו, עם כל מה שעברתי. אין בו בכלל ספק. וגם האחריות שלקחתי על לעבוד על עצמי ועל הנפש שלי ועל מה אני באמת רוצה ולהיות שלמה, לא משנה מה אומרים לי, לא משנה מה. הם רוצים ככה, והם רוצים שאני אשאיר את זה, והוא רוצה שאני אעשה את זה, ולא, אני רוצה להשאיר את מה שאני רוצה להשאיר, זה לא מתאים, אין בעיה. יש לך עוד מלא זמרות שיכולו להשאיר מה שאתה רוצה, בשמחה, הכל טוב, אני רוצה לעשות את מה שאני רוצה לעשות. והיום אני יכולה להגיד שהדרך הזו, השנים המטורפות האלה, באמת, רק היום אני מרגישה את העבודה הקשה, באמת, אחרי, לא יודעת, 13 שנה של עבודה סיזיפית ועבודה קשה ודבקות במטרה של מה שאני עושה זה מה שאני רוצה לעשות. וזה בסדר שלא היה קל בהתחלה, ובאמת, לא היה קל, כאילו אנשים לא קנו כרטיסים להופעות. זאת אומרת, היה את הפער המטורף הזה בין השם שלי, שהוא היה, לא יודעת, מאוד מאוד מפורסם, לבין תכלס בשטח, כאילו אלבומים והופעות, וזה לא נמכר. אז אוהבים לאהוב אותי, אבל מצד שני לא אוהבים להקשיב למוזיקה שלי, אז יש פה פער מפגר שרק סבלנות ועבודה קשה ודבקות במטרה יכולים לצמצם. אני יכולה שיר? כן. אני יכולה שיר מה שאני רוצה? כן. השיר הזה נקרא סייד משפט של מיינד, וזה שיר שכתבתי אחרי המעבר שלי ללוס אנג'לס. I keep it all to myself, I keep it all to myself, destructive mind, I can't let anyone cut down the wire. הכל אפשרי, את צריכה להחליט שאת רוצה את זה ואת צריכה לעשות ולעבוד מאוד קשה בשביל זה, אבל הכל אפשרי, זה באמת הכל פה. אם אני יושבת מולכם היום ומנגנת על גיטרה את השירים שלי, באמת, אתם יכולות לעשות הכל. יש יותר מקום לתת למחשבות לעבוד, לא לפחד לה שדומר מגובר. איזה כיף היה לי איתכם, וואו. גם לנו, את מדהימה. אומייגאד, איזה מהממת היא. איזה נסיכה. היה לנו עכשיו פגישה עם נינט. היא שרה לנו ודיברה איתנו, והיא נתנה לנו נאום מדהים. כאילו, שיחה מלא השראה. היא יושבת במקום של נינט. אומייגאד, היא ישבה... וואי, היא חיממה את הכיסא. יואו, איך היה? את הכיסא של נינט? כן, היא חיממה אותו. אומייגאד. הופה. הנה נינט שלנו, רוני. ביצות, מה בא לי? אני אקח את זה. עוגת לימון, לימון מוסיף המון. בוא נטעם. אומייגאד, אימא'לה, וואי זה טעים.
אוקיי, אני חזרתי הביתה, כמו שאתם רואים, סיימתי להתקלח. היה יותר ממדהים, זה לגמרי התעלה מעל הציפיות שלי, והן היו במלא גבוהות. בדרך כלל זה קורה שאני או מתאכזבת, או שזה כזה לפי הציפיות, וזה היה פשוט אמא לב ואבא לב. נינט הייתה מדהימה. אני הרגשתי כאילו היא ממש מדברת ללב שלי, אני יודעת שזה נשמע קיצ'י, אבל היה שם חלק שירדו לי דמעות מרוב שהרגשתי שהיא כאילו מדברת אליי. זה ממש ריגש אותי. היא סיפרה לנו באמת כל מיני סיפורים ממש מעניינים על החוויות שהיא עברה בקריירה שלה, שבאמת היא עברה תהליך מטורף בכל עולם הבידור. אני זוכרת כשהייתי בערך בת 9, אז נינט התפרסמה בכוכב נולד אחד, היא זכתה שם. אני האמת הייתי בעד שירי מימון, אבל היא באמת עברה מסע מטורף. וואי, עכשיו שאני חושבת על זה, היא כל כך הרבה שנים מפורסמת, שיכול להיות שחלק מכם לא ראיתם כוכב נולד אחד. אז מעניין אותי לשמוע, בני כמה הייתם כשהיה כוכב נולד אחד? זה היה בשנת 2003. או אולי לא נולדתם, אז מאיפה אתם מכירים את נינט? כוכב נולד, השיר שלנו, משהו אחר. אחד הסיפורים שהיא סיפרה לנו, שהקשבתם לו, הוא כל כך כאילו עורר אותי. אני הייתי באלה ממנו, אני מקווה שהמסרים שהיא נתנה לנו עברו גם אליכם. כמו שהיא אמרה, שתבינו שהכל אפשרי ותעשו מה שאתם רוצים ולא מה שמצפים מכם שתהיו. המוסר הסכל בסוף היה מדהים, זה שהיא הלכה אחרי הלב שלה וכאילו בחרה בסוף כנגד כל הסיכויים כן להישאר על הבמה, להוריד את הכובע, באמת. אני מאחלת לכולנו שנגשים את החלומות שלנו על הצד הכי טוב שיש, שלא נוותר, לא לאחרים ולא לעצמנו. ואין עליכם, לא משנה מה אומרים לכם, אם מישהו מוריד אתכם, אתם תותחים ותמשיכו לרוץ אחרי החלום, גם אם אף אחד לא מאמין בכם. אני מאמינה בכם, אפילו שאני לא מכירה אתכם אישית, אבל כן, טוב, חפרתי. וואי, וגם היה ממש כיף לפגוש את כולן, האווירה הייתה נדירה. איך בא לי ככה שזה יחזור יוטיוב של פעם, שכל היוטיובריות נפגשות במפגשי גוגל, אבל לא נורא, נסתפק במה שהיה. אני מקווה שיהיה עוד מתישהו, מי יודע. אבל זה ממש החזיר אותי לאחור והעלה בי מלא נוסטלגיה. היו שם מלא יוטיובריות כמו שראיתם, הרגשתי ממש כאילו זה ייחוד כזה. טוב, די, אני יותר מדי אוהבת כל הזמן להיזכר בעבר. מה שהיה בעבר נשאיר בעבר, אנחנו בהווה ונתקדם אל העתיד. מקווה שיהיה לכם יום נפלא, אל תשכחו לחייך. ביי.